נוסף לאכילה בריאה היא השעות של האכילה הלילית. עלינו להימנע בכל מחיר לאכול כשעתיים ואפילו שלוש לפני השינה. הסיבה לכך שבעצם אם אנחנו אוכלים לפני השינה, בעצם הגוף שלנו ממשיך לעכל את המזון שאכלנו לפני השינה, ומה שזה אומר שאין זמן מנוחה למערכת העיכול בשום יממה בתוך ה-24 שעות, כי הבוקר אנחנו נקום, אנחנו מתחיל לאכול, צהריים וערב, ובעצם המערכת העיכול שלנו לא מקבלת זמן מנוחה. וכל דבר צריך לקבל את הזמן המנוחה שלו. זמן המנוחה המומלץ למערכת העיכול קורה בשעות הלילה. בשעות הלילה, אם אנחנו לא הולכים לישון אחרי השעה 10, אפשר לשים לב שאנשים מתחילים להיות רעבים בשעה 10, 11, 12, 1, השעות שמקבלים בהם רעב. הסיבה לכך שהמיצי העיכול מופרשים בשעות האלה שוב פעם, בדיוק כמו בשעה של הצהריים. כשאנחנו מתחילים להיות רעבים בשעות הצהריים לארוחת הצהריים, שהיא בעצם הארוחה העיקרית שלנו, באלה שעות בדיוק גם בלילה המיצים האלה מתחילים להיות מופרשים. העניין הוא שאם אנחנו לא ישנים, אז אנחנו, המיצים האלה בעצם מעכלים את האוכל שאנחנו אוכלים, שאנחנו לא אמורים לאכול, ואם אנחנו ישנים, המיצים האלה בעצם מעכלים את כל שאריות האוכל שלא הקלנו במהלך היום, ובבוקר כשאנחנו נקום אנחנו נתרוקן מכל אותם השאריות. במידה וכן נאכל, תיווצר בגוף רעילות, ואנחנו לא נתרוקן מכל אותם השאריות, ואם אנחנו רוצים להרגיש רעננים בבוקר, אנחנו לא נוכל להרגיש רעננים בבוקר אם נאכל 3 שעות לפני השינה. מה שכן נראה זה חיפוי לבן על הלשון, אנחנו נראה עודפי ליחה שאנחנו נצא להשליך ולהוציא. מה עוד יכול לקרות וקורה שבדרך כלל נעשה בדיקות דם, אנחנו נראה מחסור בוויטמינים רבים, כגם ב-12, C, A, כל מיני ויטמינים, ואז מה שיקרה ייתנו לנו תוספי ויטמינים. הוויטמינים האלה בהחלט יעזרו לנו, אבל הרעננות של הבוקר לא תגיע. והסיבה לכך, כי בעצם המערכת העיכול לא נחה ולא מתנקה. אז בשביל שאנחנו נחזיר את הרעננות לבוקר ולא נחווה מחסור בוויטמינים, שבעצם גורמים גם הן לבעיות אחרות רפואיות בהמשך, מה שאנחנו צריכים לעשות באכילה בריאה ומאוזנת, זה להפסיק חד ולתמיד לאכול לפני השינה, שעתיים שלוש לפני השינה. אם אתם שואלים מה קורה עם שתייה, השתייה מותרת, החליטות מותרות, לא סוכר. ובצורה כזאת מובטחת לנו רעננות, חירניות בשעות הבוקר. אני יגאל חודורקובסקי, מדריך אנשים לחזור הביתה אל הלב בדרך היורבדה. נתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי, להתראות.